הערב, בגב האומה. הילדים החנפנים של הכיתה, ארדן, קץ ושטייניץ, ממשיכים ללקק למנהל ולהסביר בטלוויזיה כמה ביבי בסדר. בני בגין מבריז ומביא פתק מההורים, אבל נראה אותו מסביר את זה ליועצת. ואז, בית המשפט העליון פסק שחנין זועבי וברוך מרזל יהיו בכנסת. מירב, תבלי. ואז צחקת עליי שאני צריך ללכת לעבודה עם שני הפסיכים שצורכים אחד על השני. ותראו! נועה רוטמן אצלנו באולפן פוגשת את מירי רגב. תסלחו לנועה שהיא לא רוצה לדבר על סבא שלה, ותסלחו למירי שהיא לא רוצה לדבר על השלום. וגם, עינב גלילי פה. בלי בדיחה, בלי עקיצה, גם ככה היה לעינב שבוע קשה, כשצופים התלוננו שרותם סלע רזה מדי כדי להופיע בטלוויזיה. גב האומה, הנה מתחילים. שלום לנועה רוטמן. כיף גדול שאת איתנו. שלום נועה, מה שלומך? איזה יופי. איזה כיף שבאת. ומה את לובשת? באת מהעתיד, אני משתמשת. איזה דבר, מה זה? זה עינה והגישה אותה כדי להסיט תשומת לב. זה מה שקורה. מה זה הדבר הזה? אצלנו במשפחה לומדים לקחים. אנחנו לא יוצאים בלי אפוד מגן. זה נראה כמו משהו שהילד הכין ולא שמת על המקרר. שים עליי. שים עליי. מה אתה עושה? אני מתנצל. שנועה פה, אל תעשה. בלי תנועות חדות. ובלי רעשים פתאום. אני ממש מתנצל. איזה כיף לך שכל מקום שאת הולכת, זה מה שמזכירים לך. זה נורא נעים. באים אלייך ואומרים, בוא נעה, אני בכיתי שאת נעמת, שהיית ילדה, ומלאכים מלווים, ובכיתי. איזה כיף זה. זה 20 שנה לשבת שבעה. זה בואש. את עולה על מונית? כאילו, את הולכת... את עולה על מוניות? למה? אתה עולה על מוניות? לא מדברים איתך? אם הייתי נועה, אני לא הייתי עולה על מונית בחיים. טוב, יש לך גם סוס. או הולך לשיננית. כי גם שם אתה כלוא ואת... היא מדברת, יש לה מונולוג. אבל זה באמת קטע, כי נגיד אותי ואת גורי, כשרואים אותנו נהג מונית, ישר מתחיל לצחוק. כי אנחנו מצאים... ואותה כשרואים, פשוט מתחילים לבכות. בוכים. זה האסוציאציה של... איזה נהג מונית אחרון צחק כשהוא ראה אותה? אני גם רוצה לחלוק על העניין הזה, לא כל נהגי המוניות בוכים. ערב טוב לכם. לפני כמה שעות, הממשלה נכנסה ליומה השישי של אחת המערכות הקשות שידעה אי פעם, מדינת ישראל נגד מבקר מדינת ישראל. טן, טן, טן. נכון? נכון? תקראו לה מלחמת ששת הימים, מלחמת חשמלה יום כיפור, מבצע עוזרת יצוקה, בקבוק איתן, פרצי זעם. אין ספק שחומני, יסין, נסראללה והניה הם אויבים קלים לעומת שפירה. ודוד עשתה הממשלה ששלחה להילחם בו בכל החזיתות את בנינו המצוינים. ישראל כץ בתעלת מבט, יובל שטייניץ בעמק מהדורה הראשונה, זאב אלקין בערי אורלי וגיא, ובגבול יונית המסוכן גלעד ארדן, שנתקל באש כבדה כמו חשדות לפלילים בשלוש פרשות שונות, תיעוד של מכרז קש, עדויות על ניצול עובדים שיטתי, והגיב בטיעון מבריק ומנצע. כשראש הממשלה חולה, מה הוא אמור לעשות? לעמוד בתור בסופר פארם ושיסגרו את כל הרחוב? מה? אוקיי, אוקיי. קודם כל, אם סגרו את כל הרחוב, איך זה שיש עוד אנשים בתור בסופר פארם? שטות, זה טעות. הוא לא אמור לדעת את זה. לא, אני מקווה שתקציב הביטחון קנה לנו טיעונים יותר טובים מזה. למה אותו מבקר מדינה לא בדק את אותם סעיפי תקציב בבית הנשיא? שיבדקו את בית הנשיא באותן קטגוריות. למה מעולם לא היו כתבות על שמעון פרס? למה לא דנים בזה? למה זה לא מעניין אתכם? למה המבקר לא בודק את הכתמים על הספות בבית הנשיא? ברצינות אתה שואל? אבל אני אוהב את זה. אני אוהב את זה שהיה, אתה יודע, כשהאש הופנתה לשרה, אז הוא אמר, ביבי, אל תפנו, תפנו את האש אליי, אני אשר את זה. עכשיו מכוונים את האש אליו, אומר, לא, לא, פרס. פנסיונר בן 93. אבל זה יפה שמכוונים את האש לפרס. זה לדעתי הפעם הראשונה שהליכוד ממש מחמם קשיש. וגם,
וגם כאילו פרס, he's the one that got away, נכון? למה את צוחקת? מה נשאר לי כבר? נכון. אבל מסכנים ארדן ושטייניץ ואלקין וקאץ, הם הרי לא משקרים, הם מקבלים הוראות מביבי וחוששים מסנקציות ומקריאים את דף המסרים. אנחנו באמת לא מקבלים הוראות. אבל זה שאין נועל מסודר, זה שאין נועל מסודר, זה לא הקלה. אוקיי, אז אולי הם כן משקרים. אבל אפשר להבין אותם. הם רוצים להיות שרים בממשלה הבאה של ביבי, זה אחלה ג'וב. וכל מה שצריך בשבילו זה לספר באולפן כמה ביבי ושרה גדולים. ויש לנו אולפן. ספרו כמה ביבי ושרה גדולים. קודם נועה. קודם נועה. אני רוצה לראות את זה. אגב, אתה יודע למה אני המועמדת הכי טובה היום לפאנל הזה? למה? כי מי כמוני יודע להספיד ראש ממשלה. אני רוצה להגיד שכשנועה אמרה להספיד, היא התכוונה במובן הפוליטי. לגמרי, לגמרי. אני רק אומרת, שימו לב איזה נהנתן ביבי, אוקיי? יש לו תקן למאבטח כדי לשמור על חור, להסתיר חור בשטיח, נכון? נכון. איפה היה תקן למאבטח בשביל לא לעשות חור בסבא שלי? את מאוד תאונה על העניין הזה. מה? ונקמני? יאללה, שחרר. פנינה רוזנבלום על השואה, לא בוכים על חלב. מה שאני אוהב בביבי, וסלחי לי נועה, אבל יש כאלה שאוהבים, תמיד כיף לבלות עם הזוג נתניהו. זה בית שמשלמים בו מיליון שקל על ניקיון. תקשיב, איזה בית נפלא זה. איפה השירותים? שטויות, אחי, תעשה פה. סליחה, שרה מבזבזת חשמל. אתם יודעים איך פרס היה פותח כל בוקר? צ'ארג'ינג 200. לביבי יש רעיונות כל כך טובים, שכשהוא בירושלים נדלקת אצלו נורה בקיסריה. ביבי יכול להגיע עם הלשון למרפא. לא יוצא לנו לראות את זה, כי הישבן של אדלסון תמיד תקוע לו באמצע, אבל הוא יכול. ביבי כל כך נדיב שהוא נתן את כל הענפים והגזע שלו כדי ששרה תוכל לבנות ריהוט גינה. ביבי ושרה השקיעו כל כך הרבה כסף בריהוט הגן רק מתוך מחשבה לעובדים שלהם. מי אתם חושבים ישן בחצר? מצחיק אותי. עכשיו שראיתי את השוט שלך, אנשים חושבים שיש תקלה. כן. ואורן, שוב פעם ערוץ 10 שובתים. לא מרוצים מכלום. אני נראה כמו... החזה שלי נראה לך כמו תקלה? אנחנו לא מסתכלים, אנחנו לא רואים. אנחנו רואים רק את קו העיניים. אנחנו רק מדמיינים, נכון, גורי? זה שקר שביבי ביקש מיטה במטוס הפרטי, הרי כולם יודעים שהוא לא ישן כבר 30 שנה בגלל החוק הזה בינו לבין שרה, שלא הולכים לישון כועסים. חוק לא ישים. כי הגבר נרדם והאישה לא, בדרך כלל. למה? מאיפה את יודעת? קרינה, בכירי הליכוד, הם יודעים את האמת על ההתנהלות של ביבי, אבל מתחרים ביניהם מי יגן עליו יותר כדי להיות שרים. להיות שרים זה אחלה ג'ו, בואו נתחנף גם אנחנו. שרה לא שיקרה כשהיא אמרה שהדלתות חורקות, היא פשוט לא ידעה שמאחורי הדלת מסתתר נתן אשל בפינה, וכל פעם שפותחים הוא זה... אישה כל כך מושכת שהצליחה להכניס הומו מוצהר לארון מתקלף. לביבי יש תמונה שלו על עץ שמשה גלאמין הדפיס לו, והיא מזדקנת במקומו. ביבי, הוא מסוגל לאכול גלידה ב-10,000 שקל ושכאב ראש בגלל זה יגיע רק שנתיים אחר כך. בקר, לוקח זמן, מדור. אני לא מבינה למה אף אחד לא משבח את שרה נתניהו להחלטה להזמין חשמלאי ביום כיפור. אחרי הכל, מה היא כמו גולדה השמאלנית הזאת שלא הייתה מוכנה? ביבי מאתגר את הצבא הכי טוב מכל ראש ממשלה. הוא שחרר להם 1,000 מחבלים. צודו! ביבי הוא שר אוצר אלוהי. רק הוא יכול לברוא תקציב שאפילו הוא לא יכול להרים. נכון, בתקופת ביבי מחירי המזון עלו ב-12%. אז יש יותר עניים, אבל הם שוקלים פחות. לביבי יש מוח כל כך מופלא שתקועים לו בראש שני שירים של פאר טאסי.
בזכות נתניהו היה את צוק איתן, נכון? ואז גילינו את כל המנהרות בדרום, וזה מעולה, כי עכשיו בעלי הצימרים בצפון, הם ידעו מראש להכין אקסטרה ריבת דבלים לארוחת הבוקר הגלילית, לכבוד האורחים שאולי פתאום יבואו בהפתעה. וזה בזכות ביבי. הזוג נתניהו, הם כל כך נחמדים, באמת עכשיו, אתם סתם מכפישים, הם מאירים פנים לכל מי שמגיע להם. סליחה, זה מאירים פנים. יש להם כל כך הרבה איפור. שטייניץ, מה אתה רוצה להיות? אריה? יש לי אומץ. יופי, לשנתם על שרה שהיא קנתה אלפי נרות. הרסתם את התוכנית שלה להפתיע את פרס ליום הולדת עם עוגה. מאוד בוגר. נתניהו כל כך מתחשב שהוא שולח עובדים לקנות תרופות נגד צינון בשביל כל חברי הקונגרס שעומדים לחטוף שפעת ביום של הנאום שלו. עינת, באיזה שלב טום הנקס והילד באים ורוקדים עלייך את המנגינה הזאת? עלייך. אני לא עשיתי את זה הרבה זמן. זה ככה עושים? לא חיזרתי. אוקיי, זה מספיק. אני חושב שכולנו למדנו הערב על עצמנו משהו לא קל. אנחנו פחות טובים מירדן ושטייניץ. בהכל. לא רק שהם יהיו שרים, הם גם יכלו לזכות הלילה באוסקר על איך שהם יודעים להתייצב מול מצלמה ולהגיד שטויות בלי להתפוצץ מצחוק. חבל שברגע האחרון איילת שקד גנבה להם את הפרס. השמאל לא למד כלום מרצח רבין, יש הסתה מתמשכת נגד הבית היהודי, נגד בנט ונגדי. אני רוצה להודות לסוכן שלי, אבישי רביב. הוא לא למד כלום מרצח רבין, זה מה שהיא אמרה? כן. הוא לא למד לסתום את הפה. חוץ מזה שזה שטויות, כי אצלנו במשפחה כבר למדו בעל פה קדיש. בואו נתקדם. אם חשבתם שראיתם כבר כל פרובוקציה ילדותית אפשרית בכנסת, יהודים נועמים עם מזיקים, וערבים נועמים עם כפייה, ויהודים שופכים מים על ערבים, וערבים עם פלסטר על הפה, וסתיו שפיר. בסוף השבוע בית המשפט העליון קיבל את הערעור על ועדת הבחירות, והוא פסק שחנין זועבי וברוך מרזל יוכלו להיבחר לכנסת, והוא גזר עלינו 4 שנים של היופי הזה. החיילי צהל רצחו 10 אנשים, והם באו לספינה. באנו למוסמוס, היינו בגזרה, הסתובבנו שם גם בלי הבטחה היום, להראות להם, אנחנו לא סופרים אתכם. יא שקרנים, יא מחתנים, יא גזענים, להפו עלינו! נהיה בכנסת כדי להילחם לא רק בערבים, לא רק בחנין זועבי. חנין וברוך, בשם כולנו, גטרו. רק לא את החדר הזה. איזה בלגן הולך להיות עכשיו בכנסת עם השניים האלה, צמד פרובוקטורים שכדי לקבל דקות מסך, הם יעשו הכל אחד לשנייה, באמת. הטום וג'רי סביב אריה דרך. בקש בני ואלמר פאד חופרים מנהרות ושורפים מסגד. בואו אנחנו ננסה להציל את המצב, להוציא להם את המוטיבציה, להפוך את הכנסת לקרקס. בואו ניתן להם כבר עכשיו מראש את מה שהם רוצים. נגיד, כאן, בטלוויזיה, מה זועבי עשתה למרזל, מה מרזל עשה לזועבי, איזה גיבורים הם, תתחיל. דיווחים מתוך הכנסת העתידית. ברור שלא נצטרך לשמוע את כל זה אחר כך. טרגדיה במזנון הכנסת לאחר שחנין זועבי הכניסה בוטנים לארוחה של ברוך מרזל. הוא לא אלרגי, אבל גם לא ברך את הברכה הנכונה. חנין זועבי הזמינה פיצה לכנסת, אבל ברוך מרזל עקר לה את הזיתים. היום בכנסת ברוך מרזל נרדם וכשנרדם, זועבי מרחה אותו במשחת שיניים שחורה. חברו לסיעה אלי ישי העביר את מרזל למתקן חולות. חבר הכנסת מרזל רדף היום אחרי חברת הכנסת זועבי עד שהיא נתקלה בראשה בקיר, התעלפה, ומעגל של ציפורים חג מעל ראשה. מזל גדול שלמרזל יש נשק, והוא ירה בציפורים מיד מחשש שמדובר ביוני שלום. אחרי שקנה את ערכת ההתעללות בערבים של מעבדת אקמה, ניסה מרזל להעיף על זועבי ראש של חזיר באמצעות רוגטקה ענקית, אבל הראש עף לתוך מנהרת טרור וחזר אל מרזל כמו בומרנג. תגובת זועבי, מיפ מיפ ודי לכיבוש. ברוך,
ברוך מרזל התקשר לטלפון של חנין זועבי, התנשף וניתק. אבל הבדיחה היא על חשבונו, כי מבחינת ההלכה הם נשואים עכשיו. לחנין זוג היא הייתה יום הולדת, אז ברוך מרזל שלח לה מזל טוב. סליחה, מזלת. חנין זועבי נופפה היום בכנסת באצבע מול פרצופו של ברוך מרזל ואמרה, האוויר שלי ברשותי. הוא ויתר לה, כי זה הכי קרוב שפלסטיני יגיע אי פעם למרחב אווירים שלו. ברוך מרזל החליף לחנין זועבי בין השוקולית לבין הפחית, אבקת שריפה. זה הוביל לכאב בטן ולפיגוע החמוד ביותר אי פעם. הפתעה בכנסת לאחר שבהצבעה על חוק הלאום, חנין זועבי הצביע בעד. לאחר מכן התברר שהיה זה ברוך מרזל שחמד לצון והשתמש ביד של חנין. נעדכן מחדר הניתוח. חבר הכנסת מרזל התקשר היום אל חברת הכנסת זועבי וביקש ממנה בקול מצחיק לבדוק אם יש לה מים בברז. ענתה לו, ברור שאין מים, אני הרי בבית, אבל יש ביוב שזורם ברחוב. אמר לה, ומה רצית שיזרום ברחוב? קולה, וניתן. זה היה מצחיק שהוא עשה את זה, זה מתיחה כזו, זה היה נורא מצחיק. אבל את מבינה שאת כועסת עכשיו על דמות פיקטיבית בבדיחה שאת תמצאת. לא, חבל לי שלא הייתי שם בשיחה הזאת, זה היה כל כך מצחיק. אז פעם הבאה כשאת כותבת את הבדיחה, תכתבי את עצמך פנימה לתוכה. אני לא יכולה לכתוב את עצמי יותר. זה מאוד... כתבתי את עצמי לדעת. חנין זועבי מרחה היום בכנסת את כיסאו של ברוך מרזל בדבק, אבל הוא לא שם לב, בשום מקום שהוא מתיישב אין שום סיכוי להזיז אותו. איש מאחז מעליך. עומד ברמזור, אם זה לא מתחלף מיד, יש מתנס בבית כנסת. ברוך מרזל הצר לחנין זועבי את חגורת הנפץ כדי שתחשוב שהיא השמינה. איזה אחלה. חגורה משלה. רק אמרתי, כי היא חגגה עם החמאס, והיא הייתה על המרמרה. כל עורכי הדין של המגזר יכולים. כל השנה זועבי ומרזל עושים הכל כדי שנחשוב שהם הפכים גמורים. נכון. ואז באה הצפירה ביום השואה. חנין זועבי גילחה את מרזל בלילה, השאירה לו שפם של היטלר, צילמה והעלתה לפייסבוק. תוך שעה הוכפל מספר המנדטים שלו. תדעי שכרגע בסקרים מרץ לא עוברת את אחוז החסימה. זה מסכנים, מאז המסיבה הם לא עוברים סלקציה. אני לא רוצה אותם במועדון שלי. לא מכניסים את זה, אבל יש לי מקום. אני עקבתי אחרי הקמפיין של הבית היהודי השבוע. ותפסו אותך? שעקבתי, אני עוקבת מאוד זהיר. לא רואים. ככה. כובע גדול. כן. ואני רוצה להגיד לאחיי ואחיותיי לקהילה, אתם טועים. הבית היהודי היא המפלגה שלנו, ובשבילנו. לסביות, באיזה עוד מפלגה סנדלי שורש קיבלו כזו לגיטימציה שטרוקס נראה להם חגיגי? אחיי ההומואים, תראו לי מפלגה אחרת שבה רוקדים ושרים וצועלים על כל יציאה מהארון, אפילו אם זה רק בשמחת תורה מהארון הקודש. אחיותיי הלסביות, איזה עוד מפלגה מבטיחה עבודה לכל נהגת מסעית ברגע שיהיה צריך להתחיל בהסעות למחנות הריכוז? כן, אני אורנה בנאי, מודיעה, הבית היהודי זה הבית שלי. בנט הוא אוכטש. אוקיי, אז זה מסביר את החולצה של אורנה, מה לכן יש להגיד? אוקיי. תודה רבה לכם. עד כאן לערב הפרובוקציות של מרזל וזועבי והציניות של ארדן וקץ. ועכשיו, כדי לדבר על הבחירות בשקט וברוגע, מירי רגב. העדה המרכזית בדוח שלנו על מצב האומה השבוע היא מירי רגב, למה מתבע אותנו כשמירי פה יש לנו גב. הנה, הכל מסתדר. אז עכשיו, נועה, תפנה את הכיסא כדי שהאישה הראשונה בליכוד תוכל להתיישב עליו, והפעם ננסה לעשות את זה בלי שאף אחד ירצח. תגידו תודה לנועה רוטמן, ותגידו שלום לחברת הכנסת מירי רגב. תודה רבה, ממש. ערב טוב לך, חברת הכנסת רגב.
ערב טוב. זה בדיוק הזמן לצאת להפסקת פרסומות קצרה. אבל עוד לפני זה, כדי שיהיה לכם מה לעשות בפרסומות, יש לנו אפליקציה חדשה. אתם בטח כולכם ראיתם את התשדיר של בוז'י, שבו מישהו אחר מדבר במקומו והוא רק מזיז את השפתיים. אני יצחק הרצוג. שירתתי כרב סרן ביחידת המודיעין 8200. אני משפטן, והסיבה שחלקכם עדיין מתלבטים אם להצביע עבורי, היא הקול שלי. מי זה? האיש הזה שמדבב את בוז'י. אני רוצה להצביע לו. כן, לא רציני, לא כמו הסרטים של הליכוד. האמת היא, אני אומרת לך, אני מעדיפה... מה עם הפיצה? תגיד לי. תגידי, עם הפיצה, מה עם הכל הזה? לא לריב, לא לריב. אני רוצה לשאול אותך. לא, רגע. רגע, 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 יש לכם יועצת משפטית? לא, אני אגיד לך מה לראות. זה לא פלילי לשנות את הכל? לשנות את הכל? כן, לשנות את הכל, זה לא פלילי. עכשיו אני... מותר ככה לעבוד על הציבור? סליחה, ביבי הוא באמת בייביסיטר? ברור. מה קרה אותו? בכל מקרה, אני פתאום אחרי התשדיר של בוז'י הבנתי שבמערכת הבחירות הזאת המועמדים מוכנים לא רק להחליף את הקול שלהם כדי לקבל את הקול שלכם, הם מוכנים גם להגיד כל מה שתרצו לשמוע. יאיר הוא פתאום סוציאליסט, ליברמן רוצה שתי מדינות, בוז'י בעד פסילת זועבי, כחלון הוריד את המחירים של הסלולר. והולך לפרק את המנהל, וזאת האפליקציה שהכנו עבורכם, היא נקראת קול קול קובע. היא מאפשרת לכם להכניס לפוליטיקאים לפה איזה מילים שאתם רוצים, ולשלוח לחברים ולשלוח אלינו. אתם יכולים להוריד אותה בחינם, אין פה כסף מעורב. בחינם, ממש בחינם, באפסטור ובגוגל פליי, ותבלו. אתה יכול לשלוח את זה בפקס? כן, בפקס, אני אשלח לך, אנחנו רוצים להפסקה קצרה. כבר חוזרים עם כל השאלות לחברת הכנסת רגב, אל תלכו לשום מקום. תודה רבה לכם שחזרתם. אנחנו כאן עם חברת הכנסת מירי רגב, מספר 5, והאישה הראשונה ברשימת הליכוד לכנסת הבאה. ועכשיו, כשנכנסת לשורה הראשונה של ההנהגה הפוליטית בארץ, בואי פשוט נדבר. מעניין אותנו באמת. מעניין אותנו לשמוע את הדעות שלך, בלי שתצעקי עלינו, בלי דמגוגיה, בלי התלהמות. בלי ציניות. לא, עם סרקזם, אבל בלי הנפנופים אפילו. שלא יצא עוד פעם שאת מדברת בתנועות ידיים, ובעיגול למטה אנחנו צריכים לשים מישהי שתתרגם את זה למילים. בואי. האמת היא שאותי לא צריכים לצרגם. אני מדברת כל כך ברור וחד. גברתי, את אמרת על דוח מבקר המדינה שהצביע על חשדות לפלילים, ואני מצטט, את אמרת, ההר הוליד טיפות אף. טיפות אף. את באמת חושבת שהציבור סתום? את חושבת שהציבור סתום? לא, ממש לא. בגלל שהציבור לא סתום, בגלל אמרתי לו, בגלל שהציבור לא סתום, אבל חלק מהתקשורת היא כזאת. כן. אז הם צריכים טיפות אף, התקשורת. ראית בעצמך. 150 אלף שקל על תקציב איפור, זה לא יותר מדי, או כמו שאת מנסחת את זה, לא חבל על הפרצוף היפה שלך. 150 אלף, תסבירי את זה. האמת היא, שלך אפילו מקאפ לא יעזור, גורי. וואי, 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 זה נורא, זה קשה. וואו. האמת היא, אני אגיד לך, לגבי הדוח, בוא נהיה רגע רציני לגבי הדוח. בוא נדבר רגע ברצינות לגבי הדוח. דבר רצינות על הדוח. קודם כל, הדוח לא דיבר על שום דבר פלילי. לא נכון. שום דבר, שום דבר פלילי. חשדות לפלילים בשלוש פרשות, שאומרו לו יועץ המשפטי. ממש לא, עכשיו, וזה לא קשור לדוח. לא קשור לדוח. הדוח לא מראה שום בעיה של טוהר המידות. שלושה דברים נוספים הוא רוצה לבדוק, הוא העביר את זה ליועץ המשפטי, זה לא קשור לדוח. אבל הוא כן מראה משהו, הוא כן מראה משהו על הנהנתנות של הזוג נתניהו. למה לא מדברים על פרס? שאת הולכת ומגנה עליה. על פרס החתרן הבלתי נילה, למה לא מדברים עליו בדוח הזה? קודם כל, פרס צריך למות. אם את שואלת אותי, קראת את הדוח על פרס? כי לא 96 עכשיו, 2014. אבל הדוח מדבר על פרס. 5-5-5. איך הזמן רץ כשנהנים? אתה יודע מה זה, הדוח מדבר על פרס, צריך לעשות יותר, ואני מצפה ממך, גורי. שאני ידע את זה? שאתה חותר לצדק, ורוצה שכולם יהיו... רק צדק. שתבדוק מה קרה בבית הנשיא בתקופתו של הגן. אנחנו נבדוק מה קרה בבית הנשיא ונחזור אליי. ואז תזמינו לפה את בוז'י שיסביר את זה. נכון, בוז'י יגיע. אבל עם הכל ה... נכון. המתוקן שלו, המשודרן. זו הפעם הראשונה שאת מתארחת אצלנו מאז הפריימריז, ומגיע לך מזל טוב, מקום חמישי, ומאז ההצלחה שלך בפריימריז, כולם מדברים עלייך בכל מקום כגברת הראשונה של הליכוד. את יצאת מדעתך, לא עדיף ללכת על גברת השנייה של הליכוד. יש לנו אישה ראשונה, שהיא אשתו של רעייתו של נתניהו, אנחנו שמחים וגאים בה,
וברשימה אני האישה הראשונה, זה נכון. עכשיו, אם נתניהו היה רואה את זה בבית, הוא היה כל כך נהנה, אבל לא יכול, כי הזה חורקות, הדלתות, מהרוח, קורה. אמיתי, תאמיני לי, אם היית מגיעה איתנו לערב לפני שבועיים, לא היית שומעת כלום בגלל הרוחות. שום דבר. איזה רוחות? הרוחות של רבין ובגין? הבית כמעט קרס. מנחם בגין כועס. מזל טוב שאת חגגת יום הולדת את השבוע, לא? לא. אז איך זה שקיבלת מבג"ץ את חנין זועבי, ארוזה במערך נהדר? האמת היא, בסרט עטוב בוורוד שלחו לי אותה. סוס רולני כזה בכנסת, זה מגיע לנו שיהיה לחברה שלנו, את צודקת. אבל אנחנו נשלח אותה לעזה. רוחי, נראה זו היה חיינה. זה מה שאמרנו אז, ונחזיר אותה. לא רוצים סוסים טרויאנים בכנסת. בגלל שאת צועקת, לא מבינים מה את אומרת. את אמרת, רוחי לי עזה, יא חיינה, ושמעו, לכי לכלא, יא פאינה. לשמאלנים. רק לשמאלנים יש בעיות שנייה כאלה. ביבי הצהיר שהוא לא יושב עם השמאל, שהוא לא יושב עם בוז'י, שהוא לא יושב עם ציפי. עכשיו, כשדוח המבקר יהפוך כנראה לחקירה פלילית, את חושבת שהוא יושב עם אולמרט? קודם כל, אני... את יודעת מה? את יודעת מה? בואי נדבר על הנשיא. בואי נדבר על הנשיא, כמו שביקח. קצה ביקרה לאולמרט או לביבי להרכיב את הממשלה? רק לביבי הוא יקרא ואני ארגיע אותך, כי יושבת ראש ועדת הפנים, אני מבקרת רשמית בבתי הסוהר, אני בשנה הזאת אבקר כנראה רק את אולמרט. תקחי אותי איתך, אני אוהב כך. אני אקח אותך לבית סוהר מסוים, כן. בית סוהר מסוים, שנבקר שם. וואי, וואי. למרות שאת נורא מפחידה, אותי את ממש מפחידה. ממש, אני האמת היא, את יודעת למה לא מפחידה אותך? כי את כזאת רכה ורגישה, שאת יודעת באמת שאני לא מפחידה. אני לא רכה ומפחידה, אני לא רכה. את לא רכה, חשבתי שאת רכה. לא, אני לא. לא, אני לא, לא רכה. מתי ישבת בבית וחשבת לעצמך אורנה בנאי רכה? אני חייבת להגיד לך שכשאני יושבת בבית, אני חושבת, אני ממש לא חושבת על אורנה בנאי. ברור לי. בכל זאת. אני לפעמים מתעוררת בלילה בצעקות, כי אני חולמת עליי. לא נורא, לא נורא, לא נורא. האמת היא שעדיף לך לקום בצעקות ולחשוב עליי מאשר לחשוב על זועבי. לא, זועבי... תחשבי על זועבי, תיקח אותך. עם זועבי אני ישנה כפיות. היי, לא אמרתי שאת אוהבת אותה. וואי, איך את עצבנית עליי. אני לא אמרתי שאת אוהבת גם אותנו. אוהבת, הכל אוהבת. אמרת שאת מעוניינת בתפקיד שרת המשפטים, אבל רציתי לדעת אם הבנת שבאמת אי אפשר לממש את הרפורמה שלך, שכל משפט ייגמר בשלושה סימני קריאה וכפיים! למה לא? דרך אגב, למה לא? זה לא רע. גם אם מדברים על כפיים. הנה זה בא. בוא נעשה איזה משהו רציני על כפיים, לא? מה, מזמן לא דיברנו על זה. מגיע הכפיים. איזה שרה את רוצה להיות בממשלה הבאה? אני רוצה קודם כל שראש הממשלה הבאה אין נתניהו. הבנו, זה לא פרס ולא ציפי. ברור, איזה פרס? איזה פרס? פרס כבר? מה זאת אומרת? פרס לא רלוונטי? פרס לא רלוונטי עכשיו, די! אז מה את מדברת עליו כל כך הרבה? למה אנחנו מדברים על פרס? תדברו כל כך הרבה על פרס, הוא עוד יחזור. האמת היא שעליו אני מאמינה שהוא עוד ינסה לחזור, אבל אחרי דוח מבקר המדינה לא בטוח. כשקראתי דוח מבקר המדינה, וקראתי על טיפות העיניים ועל שתי ארוחות, שלכאורה הוא לא יחזיר את הכסף, באמת שאלתי זה אמיתי? כן. פעם ראשונה שהוא קרא את זה, זה היה בדוח מבקר המדינה. מיד לאחר מכן הוא יחזיר את הכסף. אז אל תהיה קטנוני, בואו נכבד את ראש הממשלה. יש גבול כמה אפשר... חברים, כולם לקום ולכבד את הכסף. כל הזמן תקומי, תקומי. מה, יש לקום רק, לקום רק לזועבי ולדגל של החמאס? כמה אפשר לקום להתגלש על החמאס לשמאל? מתי? כמה? מי קם להתגלש על החמאס? אני אומרת, מכבדת את מי שקם להחמאס. אנחנו קמנו... מה יש לך בראש? מה זה הקולות? מה יש? תקום פעם לראש הממשלה, לכבד את ראש הממשלה. אנחנו רוצים שהוא יכבד גם אותנו, מירי, ושהוא לא יוציא 150 אלף שקל. כמה אפשר לקדרג אותו כל הזמן? בנושא הבקבוקים, אם זה היה מישהי מהשמאל, הייתה מקבלת את פרס איכות הסביבה. לא דיברתי על זה. פרס איכות הסביבה הייתה מקבלת על מחזור הבקבוקים, אבל מה זה מישהי מהימין מסכנה. מצחיק. מירי, אני יכול להגיד לך משהו ברצינות? הכי ברצינות שבעולם. את חייבת להבין שהמעמד שלך השתנה. את לא יכולה לבוא ולצעוק ככה. את עוד מעט תהיי שרה בכירה במקום של לימור לבנת. את חייבת לעבור לאלימות. את לא יכולה להיתקע באותו מקום. נלמד משהו.
אני אלמד משהו משלי יחימוביץ' ומשולמית אלוני, זכרונה לברכה. אני אכנס, אני אקרא משהו מהנשות השמאל הבוטות, אני אלמד משהו. את לא חייבת להגיד את המילה האחרונה. אתם בשלטון, ואת במקום חמש, ואת תהיי שרה, והכל בסדר. עזרת השם. לאורנה עכשיו, כי היא קטנה ולא משמעותית. אני מבקשת מהיום להוסיף לאפיונים שלי גם רכה. רכה, קטנה ולא משמעותית, דברי. מה, אתה יודע מה זה לישון כפיות עם זועבי? אני סתם אמרתי, לא נמשכת אליה בכלל. אבל את אמרת את זה. חזרת לך מזועבי והכפיות. אז היא יכולה לדבר. כן. בבקשה, אורנה. בסרטון הקורע האחרון שלכם, איזה בחור מזמין פיצה בוז'י. ומה הוא מקבל? תוספת ציפי. לא מגיע מילה טובה לשליח משרה, שהוא הגיע כל כך מהר, בכל זאת יום כיפור. אז את יודעת מה? האמת היא שהבדיחה הייתה, הצחיקה אותי עד שהיא דיברה על יום כיפור. לפחות האמת שהציבור ידע. היא לא הוזמן חשמלאי ביום כיפור. יופי, יאללה, הלאה. אבל החשבונית היא על יום כיפור. כי ביום כיפור משלמים 400%. תקשיבו, עזבו עכשיו חוקים. אבל מירי, זה יותר גרוע. לא הוזמן חשמלאי ביום כיפור. אז למה כתוב יום כיפור? למה כתוב? לא יודעת למה כתוב. מבקר המדינה, לא אנחנו. אוי, נו, גורי, לא כל מה שכתוב זה נכון. לא הוזמן חשמלאי ביום כיפור. אבל מה שאת אומרת הרבה יותר גרוע, כי זה הופך את זה לחשבונית פיקטיבית, כי צריך לרשום למישהו 400% ביום כיפור בשביל לשלם לו הרבה כסף. אתה כל כך צודק, ליאור, אתה כל כך צודק, לא חשבתי על זה. ליאור, אני לא נכנסת, אני מעולם לא התעסקתי עם חשבונית פיקטיבית או לא פיקטיבית. אני יכולה להגיד לך דבר פשוט. בדקתי לגבי יום כיפור, האם הוזמן חשמלאי ביום כיפור? אבל הבנת מה ליאור אומר. אבל זה יותר גרוע. שלא הוזמן חשמלאי ביום כיפור. אז את יודעת מה, אם זה ככה, וכל מה שמבקר המדינה כתב בדוח שלו זה פיקציה, אז שביבי ישתמש בסמכות שלו וייתן לו את פרס ישראל לספרות. לא רע. לא רע, לא נורא. את חייבת, תקשיבי לי, ברצינות. אתה יודע מה? כן. הצחקת. לגבי פרס ישראל הצחקת. גם מגיע למבקר אחרי 4 שנים של מחסום כתיבה. ומה קרה למבקר? לקראת הבחירות פתאום יש לו יותר מוטיבציה להוציא דוחות. זה לא היה מעולם. שעיתוי של דוחות שיוצאים חודש לפני הבחירות. אני מקווה שאף אחד לא משתמש במבקר, כי כשלא משתמשים בו כחילים לגוח פוליטי. בחירות זה זמן איום ונורא לדעת שהאזרחים ידעו מה קורה בלילה. לא, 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 לא. זה בדיוק הזמן לצאת להפסקת פרסומות קצרה. כבר חוזרים לראות שאלות קשות לחברת הכנסת רגב, וגם עם קרלה קוואלי, המגישה של תוכנית הטלוויזיה האמריקאית. פלנט, פריים טיים. והפרסומות נסביר לכם מה בדיוק היא עושה פה. כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. הם רבים גם בפרסומות. גב האומה, תודה רבה לכם על שחזרתם. אם אתם רוצים לדעת עוד על מה שקורה כאן בתוכנית וגם לראות קטעים שלא שודרו בטלוויזיה, כנסו לאתר שלנו, בינן ה-10, יש לנו בפייסבוק, וטוויטר, ואינסטגרם, ומהיום גם אפליקציה. וכל זמן שמירי רגב פה, אפשר לשמוע אותנו גם בלי לפתוח אף מכשיר. מירי רגב, מספר 5, האישה הראשונה ברשימת הליכוד לכנסת הבאה. גברתי, לפני שבועיים את ובחירי הליכוד כינסתם מסיבת עיתונאים, האשמתם את בוז'י בעבירה פלילית בגלל הקשר שלו עם עמותת V15. בוז'י אמר שאין לו קשר, שהוא לא שמע על זה, שפעם ראשונה שהוא שמע V15, הוא חשב שזה בכלל תרופה נגד אימפוטנציה. בסוף השבוע, אתם הודעתם לבית המשפט, סליחה בעצם, אין לנו ראיות? והנה השאלה שלי. עכשיו, אחרי שעשיתם בלגן גדול, והתברר שאתם לא יכולים להוכיח כלום, לא חבל לכם שזה לא תרופה נגד אימפוטנציה? מה זה? מה זה? מה יש לשם? מה זה? שומרת על זכות השתיקה עד שבוז'י ידבר. אתם יודעים מה? אני עכשיו... לא, את ראית, לא שמרת על זכות השתיקה לשנייה. בדיוק באתי להגיד לבוז'י, אל תדבר יותר. אף פעם, רק עם הכפיל קול שיש לך, ומירי תהיה בשקט, והיא שקט בכנסת. עד שלא ידבר על פרשת העמותות, למה הוא לא מדבר על פרשת העמותות הראשונה? למה בלבלתם לנו את המוח? למה עשיתם מסיבת עיתונאים והטרחתם את בית המשפט? למה הוא לא מדבר על פרשת העמותות הראשונה? נשאל אותו כשהוא יהיה פה. שומר על זכות השתיקה. אבל למה ביבי שומר על זכות השתיקה ושולח את כולכם לדבר בשמו? למה הוא שומר על זכות השתיקה אחרי שהוא לוקח כסף מהציבור? איזה לקח כסף? אתם משכתם את העתירה שלכם. אנחנו לא אומרים, עזוב את העתירה. אתם משכתם את העתירה. אני רוצה להגיד לך משהו על V15. אתם אמרתם שהוא לא עשה את זה. אני רוצה להגיד לך משהו
V15. זה הקמפיין הכי מצחיק אבן. V15, הרי ברור לכולם שמולד, בצלם, קרן החדשה, כולם עובדים עם השמאל הקיצוני. אז למה לא הראיתם את זה לבית משפט? למה לא הראיתם את זה לבית משפט? למה חזרתם בכם? אני חושב שיש מצב שביבי לא רוצה לבזות עכשיו בבית משפט. דבר אחד אני רוצה להגיד. לא חזרו בכם. אתם חזרתם בכם. אני לא הייתי שותפה למה שחזרו בכם. אני אומרת לך, דבר אחד ברור. אני עדיין אומרת שV15, יחד עם הולד, יחד עם הולד, יחד עם בצלם, יחד עם ארגונים אחרים, רוצים להפוך את המדינה הזאת למדינת כלל אזרחיה, ולא ניתן לזה לקרות. בסדר גמור. יכול להיות שאין לזה היבטים פליליים. אני בעד. יכול להיות שאין לזה היבטים פליליים, אבל בהיבט הערכי זה נכון. אני בעד שלא תהפכו את זה למדינה דו-לאומית. אתה בעדנו. אני בעדך כל הזמן, מירי. ככה, בכל הזה. הרמה הזאת, בלבל הזה. איך הוא יודע להרגיע אישה? כיף, אז אני מסתכלת עליך בעיניים. אני אפילו מאמינה לך שאתה בעדי. אבל מה? למה? למה? אתם מכנסים מסיבת עיתונאים ש... אבל אנחנו לא חושבים מהדברים של המסיבת עיתונאים. תראי, אני לא כמו בוז'י, אני אענה לך על השאלות. כי אתם מכנסים מסיבת עיתונאים כשאתם יודעים שאין מאחורי זה כלום. כי אתם מגישים תביעה לבית משפט, ואחר כך מושכים אותה כי אין מאחורי זה כלום. כי אתם פרסמתם סרטון שמזהיר מפני זה שהשמאל יביא את דאש. מה אתם מפחדים, שדאש ישיגו אתכם במרוץ להרוס את העיתונות? זה הפחד אתכם. לא, הבעיה בדאש, האמת, בסרטון הזה? כן. שהיו צריכים להחליף את הטויוטה למיצובישי. אז תראו, אתם מאלצים אותנו להתעסק בדברים החשובים באמצעות הומור. אז מה יפחי, מה? לא נדבר על דש. אבל את מרגישה נוח מרגע, ואת מרגישה נוח עם הסרטון הזה. זה לא מופרך שהשמאל יביא את דאש לירושלים כמו בסרטון שלכם, אז זה ברור שאם דאש ינסה להגיע לירושלים, הוא יתבלבל וירד קודם בצומת הראל. בעיניי מאוד המופרך. השמאל הביא, השמאל יחד עם הלחצים שלו, הביאו אותנו לצערי למצב של חמאס בעזה, ואדריכלי ההתנתקות, חמאס אדריכלי בזכות ביבי. אבל ביבי כבר שש שנים. אדלר, ויאללה רד, הם עכשיו אדריכלים של המחנה האנטי-ציוני. רגע, את מדברת על אריק שרון, אריק שרון שמאלני? הם מחנים. אריק שרון, שרון הוא שמאלני? אריק שרון, ברגע שהוא לקח את אדלר ואת אייל, ברגע של חולשה, אני הצלחתי להשיג פה שקט לפחות זמן ממה שצהל משיג שקט בדרום. אני אגיד לך משהו, בגין נתן את סיני. רגע, אני רוצה להגיד לך. בגין החזיר את סיני, ביבי עשה את הסכם וואי והחזיר את חברון, שרון את עזה. ימנים אומרים הרבה דברים לפני הבחירות, אבל אז מחזירים חלקים מהארץ הקדושה שלנו. אולי עדיף ראש ממשלה שמאלני, הם כבר למדו את הלקח. איזה לקח הם יכולים ללמוד? תאמין לי, גורי, הם לא למדו את הלקח, הם רוצים להחזיר את רמת הגולן, הם רוצים להחזיר את חצי מירושלים ואת רכס השומרון. טוב. הבעיה עם רבין שהוא התאבד. אני מתנגדת לרצח מכל... מכל, לא, כי את כל כך מעוותת את המציאות. למה? אני לא, אתם אהבתם את המציאות. מה לעשות? אתם רוצים שלום. מדברים עם אבו מאזן, שיש לו ממשלת טרור יחד עם החמאס. אני לא דיברתי אף פעם עם אבו מאזן. ואנחנו רוצים לשמור על ארץ ישראל, על עם ישראל, ועל תורת ישראל. אבל בנימין נתניהו לקח את ציפי לבני לממשלה שלו, ונתן לה בעצם את המנדט לדבר עם חמאס. זאת אומרת, זה ביבי עצמו דיבר עם חמאס. לא, הוא נתן לה את המנדט לדבר עם אבו מאזן, והיא אמרה, נכשלתי. גם בזה היא נכשלה. גבירתי! לסיום, יש משהו שאת רוצה לנצל את הבמה שלנו כדי להגיד? לא, אישות קדימה. לא, היא סיימת בסדר, היא מסודרת. פס, פס בליין. אני רוצה להגיד לך... בבקשה. דבר אחד, אני בטוחה שמי שיחשוב פעמיים לפני שהוא מגיע לקלפי, ואני צופה שכולם יבואו לקלפי, והצביעו כמה שיותר אנשים וצעירים, יזכור רק מי ישמור על עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל. תגידי, מירי, אם ביבי הוא היחיד היחיד החזק שיכול להגן עלינו מפני איראן ודאש, איך זה שאת והקוניס מגינים על ביבי מפני מלי נפתלי? האמת היא שהוא באמת היחידי שיכול להגן עלינו מפני דאש ומפני הטרור. ראינו בצוק איתן. באמת ראינו בצוק איתן. האמת היא בצוק איתן לראות את ציפי ואת בוז'י עומדים ואומרים, והיינו צריכים שהם בעצמם לא עשו דבר כדי שנרחיב את הפעולה, זה באמת מצחיק. הם לא עשו דבר על המנהרות, והאמת היא לראות אותם גם ברמת הגולן, אומרים שלא צריך להחזיר את רמת הגולן, אחרי שהם אמרו שצריך להחזיר את רמת הגולן. איזה זוג הזוי.
מה הם אומרים? הציבור עוד לא מבין. להחזיר את רמת הגולן או לא להחזיר את רמת הגולן. אל תגידי בימים האלה איזה זוג הזוי. לוותר את עזה או לא לוותר את עזה. אל תגידי בימים האלה איזה זוג הזוי, כי יכול להיות שביבי ושרה יראו רק את החלק הזה מהרעיון, ולא תהיי שרה. אני סומכת על האינטליגנציה שלהם בשונה מאחרים. תודה רבה לך, שרה. בטח תאהבי את מה שיקרה עכשיו. עכשיו זה לטובת המדינה. עכשיו זה לטובת המדינה. תגידו שלום לקרלה קוואלי. קרלה היא אמריקאית, היא באמת אמריקאית מניו יורק, היא באמת מגישה שם תוכנית טלוויזיה בשם פלנט פריים טיים, שזה הפורמט של התוכנית. בכל פרק קרלה לומדת על מדינה אחרת בעולם על ידי השתתפות בתוכניות טלוויזיה. ובפרק על ישראל, קרלה ביקשה להשתתף בתוכנית שלנו, היא בעצם מפקידה את עצמה בידיה של תוכנית טלוויזיה, ועושה כל מה שאומרים לה לעשות, נכון? ואני חשבתי לעצמי, זאת הזדמנות בלתי חוזרת לשקם את היחסים שלנו עם ארצות הברית. לגרום לאמריקאים לתת לנו אוקיי על דברים שהם בדרך כלל לא יכולים אפילו להוציא מהפה שלהם. וזאת הרשימה שהכנו להערב, ידעתי שתאהבי, זה פטריוטיזם צרוף. אני אקח לך את הדגל. אמרנו. זאת הרשימה שהכנו להערב, 10 מילים שקשה לאמריקאים להוציא מהפה, אבל הערב הם חייבים. נתחיל בראשונה, קרלה, נאמבר 1. התנהלות. נאמבר 2. מאהז. מאהז. מספר 3. שטחים. מספר 4. מקסום. מקסום. 10 מילים שקשה לאמריקאים להוציא מהפה, אבל הערב הם חייבים. מספר 5. זארהן. מספר 6. Tag me here. Me here. מספר 7. סיפואק. מספר 8. חיסול. חיסול, טוב. מספר 9. חיסוף. חיסוף, ולסיום. מספר 10. המילה שהכי קשה לאמריקאים להוציא מהפה, אבל הערב הם חייבים. ביבי! שעזרנו לך ללמוד על ישראל את כל מה שרצית, וצפרי הכל לאמריקאים, חוץ מהפורמט שהמצאנו כאן של הטופ 10 ליסט, אני מקווה שאת זה לא תגנבו. תודה רבה לחברת הכנסת מירי רגב ולנועה רוטמן שהיו איתנו הערב. תודה לאורנה, לעינב, לגורי. אחרינו חנוך דאו המתכחל, והפעם עם נפתלי בנט. אנחנו נהיה כאן שוב מחרתיים ביום שלישי אחרי החדשות, ובינתיים תזכרו, אל תשאלו מה המדינה עשתה לכם, תשאלו. מה אנחנו עושים למדינה? כמעט, מה אתם יכולים לעשות לו בחזרה?